ולחשוב שאתמול בחנייה הזאתי, כן, אני חושב חניתי. וואו. איפה? וואו, אתה לא רואה? הצהוב הגדול. בוא'נה, תראה, זה פה למטה. וואו! זה מחסן של חלקי חילוף לרכב. וואי, בוא'נה, יש לי את המשקפת. לפני רגע כאילו זה לא היה ככה. בוא'נה, זה ידליק פה את כל נצבע. שורף לך כזה שיער, אתה יודע. לא צריך להסתפר אותו. לפני רגע זה לא היה כזה. זה רבס כלפיי? לא, זה ניר. כן, גם... לא, אני נראה לי אני צריך יותר מניר להסתפר. איזה מגניב. צלמו את זה להיום שהיה או משהו. אני מצלם. שרפה בתל אביב. תראה, זה נראה כאילו זה הגודל. אבל איפה? צריך פה עוד הרבה... זה נראה כמו איזה משהו מהסין. צריך פה עוד הרבה אבל קבעיות. לא נראה לי, זה סגור כזה, זה די תחומה. ואיך אתה פתאום רואה פיצוץ? איך אתה יודע מה יש בפנים. צריך להגיד שם את כל הרכבים בחניון. מישהו רוצה להסתכל במשקפת? הופה, זה מתחיל להתפשט ימינה כזה, אתה רואה? וואו, איך זה קרה? מה דולק שם? אני יודע שיש שם כזה מחסן של רכבים, חלקי חילוף כזה. רואים פה, יש שם שחור. לא, עכשיו אני תופס את זה יותר טוב, כי אין את ההשתקפויות של ה... כאילו מישהו עושה משהו שם. לגמרי. קבל, זה דרך המשקפת. לא תזה ביצים עולים שם. משהו שם מתחיל אני... מה קרה? מה אתם מצלמים? בואו תראה. מה, פקקים? לא. איזה פקקים, משהו יותר מעניין. וואו! ממש. הופה. כן, משהו שם נדלק. וואי, הנה זה עוד מתלקר, הנה עכשיו הוא מנסר שם. בוא נעוף מפה לפני שנתקע פה לעוד שעתיים. לא, הנה, אתה רואה את המשטרה פה עושים פרסה, אני חושב. אני שם את הדלת כדי... בוא'נה, זה מסוכן איכשהו. אני נראה לי שאו-טו-טו יחסמו לנו פה את הכביש, לא נוכל לצאת באמת. אני מזלי ברגל. נראה לי מביאים עכשיו קבעיות, אתה יודע. תראה איזה עשן, אנחנו לא רואים את זה דרך הזכוכיות, אבל פשוט עולה עשן שחור בטירוף. רואים את זה קצת. לדעתי הם צריכים... מזריק שהתנועה כזה, כן, לא רואים. יו, בוא נתן לך פתאום יהיה כזה פיצוץ מטאורית כזה. תעוף אחורה. ניר כזה יישאר קרח. לא צריך להסתבר אותם. הספרתי את זה מכל אחד. כן, הוא חוזר לבדיחות של עצמו. והוא שוכח את זה שהוא חזר. יו, הנה הוא מנסר שם. אבל זה רק נדלק יותר. לא, האמת שזה... בואו תראו. אני לא יודע... היא בעצם ראתה ראשונה את זה, לא יודע איך. יואו, אימא'לה, מה זה? הנה, עכשיו זה הצד ימין ממש נדלק. הם מנסרים את זה בשביל... להיכנס ולחוות את זה. יואו. לא נפרד באמת דולק שם הכל. איזה פחד. עץ. מה עץ? מי סיפר לך שזה... איזה פחד. מה העץ? מה עוד יכול להיות? יהיה פיצוץ, כל החנות נפצו, כולנו נדלק. מה לך? כולנו נערק במקום. באמת, בחיים לא לקות לך את גורנג'. וואי, תראה בצד ימין זה ממש משתולל. זה נראה כאילו... אבל זה די תחום, אתה רואה? בוא'נה, יש שם אוטו כאילו. תראה לך מישהו בא ואומר, מזיז את האוטו. הכל טוב. אבל איפה משטרות, אמבולנסים, בלגנים? אני מקווה שאין שם אף אחד בפנים. הנה. הנה, מכבים, אני רואה כבר את ה... מה? זה אני או שאני... רגע, מאיפה נועה ידע שזה קרה? כן, גם הנה, זה עכשיו בצד ימין הוא ממש נותן עם הצינור. כל הדבר הזה שם הולך לקרוס. מה הולך לקרוס? תסתכל, עכשיו אנחנו רואים את ה... כן, זה כזה מבנה כמו... זה לא... ספיד כזה. הנה, אני רואה צינור, מישהו בפנים כאילו עם צינור. איפה אתה רואה לא, צינור? הוא משפריץ מבחוץ. הוא משפריץ, אני לא יודע מאיפה, אני רואה את זה טוב במשקפת. וואי. במשקפת רואה. בוא נחבר את המשקפת לפלאפון, אתה יודע. עשיתי את זה, זה לא עובד טוב. כמו מידת תצפיק כזה עכשיו. זה מלא עץ שבור. כמה שנים הוא כבר מנסר שם את הדלק? יאללה, תפעל בזה. לא, הוא עכשיו מנסר לצד השני נראה. יש שם מישהו שהולך שמאלה, אתה רואה אותו? למה לא יכולים פשוט להקשיט כאילו את הצינור וזהו? כי זה וואחד זרם, אתה לא יכול להקשיט אותו. צריך לעמוד איזה 14 מטר ולהקשיט אותו. ממש נדלק שם, אה? וואו. הנה, בצד ימין זה עומד ליפול נראה לי. בא לי שנראה פיצוץ אדיר. בוא'נה, נראה לי שאתה צודק, חבל על הזמן, זה הולך ליפול להם עוד על הקבעיות שם מצד ימין. זה לא כזה גבוה. זה נראה כזה גבוה. הנה המשטרה.
הוא כזה, זה מה שבא. כאילו הוא נכנס בו. מה הוא עושה שם? הנה, הגיעה ניידת. לא עוזר יותר מדי. מה הוא... תבין איזה מסוכן הוא נכנס לאזור שכאילו יש שם... כן, מה קורה פה? נראה משהו מעניין, הגיעה ניידת. איך זה קרה? איך זה... כאילו לא שמו לב שזה מתחיל... טוב, זה כנראה התפשט מאוד מהר. אולי לא עשתה את זה. בגלל זה... בדיוק, נועה קרא לכולם לבוא לראות את זה. כנראה שמי שהצית את הטלפון דיבר איתה... זה הצתה, זה בטוח הצתה. עבריינים? זה קודם כל גם כל זה האזור מקום של פה, עבריינים. לא רק זה, זה גם הורסים עכשיו את כל האזור הזה, כאילו הולכים להקים פה קומפלקס ענק של ענייני משרדים. זה כנראה איכשהו קשור לכספי ביטוח, פה, שם, משחק. כלומר מישהו פה הולך לשלם. הצתה, זאת אומרת, מישהו עשה את זה לעצמו. משהו בסגנון, כאילו כדי לתבוע את הביצוע. כי גם ככה הוא מוכר. זה נראה לי איפה שהם משפריצים שם, נראה לי שהם משפריצים דרך יש שם חור בקיר או יש משהו איזה כזה. חור בקיר, כן, רואים צינור. אני רואה את זה עם המשקפת די טוב. אני לא חשוך, אז אני לא רואה את הקבאי, אבל... למה זה לא יכול להיות באור יום? היינו תופסים את זה כמה יותר טוב. צינורות בפנים. ראית? אתה לא רואה? תסתכל וואו, החוצה. אתה לא מאמין. וואי. זה מפתיע, עכשיו זה נרגע, זה היה קצת יותר. צד ימין משתולל, אבל צד שמאל כן, נרגע. זהו, זה ממש קרוב לאוטו שם שחונה, נראה לי עוד האוטו הזה יחטוף אותה בבום. מקווה בשבילו שלא. מאחור הפלסטיק. כן, אני חושב שאתה צודק, יש מישהו בפנים. מה זה, הגיע מיני קבאית? לא, זה כזה... זה אופנוע. אופנוע כזה של עזרה ראשונה כזאת של איך קוראים. הנה, הגיע עוד הנה, קבאית. הגיע עוד קבאית. זו קבאית גדולה. אבל זה כבר נגמר אותו. כן, טוב שהם נזכרים, לא רואים. הנה, זהו, זה. אני היחיד שחושב שצריך לא לעשות... מלא שמנים באמת בכל זה. יש שם חלקי חילוף כזה זה ג'אנקיארד כזה של... אתה יודע שאני מעלה את זה ליוטיוב בסוף היום. הנה, עוד אחד. איפה עכשיו אתה? זה עם סולם. עם סולם לא צריך... זה כבר נכבה. לא, אין מצב שהוא לוקח את הסיבוב. אין מצב. לאט לאט ובזהירות. וואי, ממש. מה זה, מאיפה... איפה הוא הוא פונה שמאלה פשוט. לא, הוא חייב לעשות סיבוב. וואו. טוב, לאט לאט. אתה מבין איזה אנשים מכוערים לא יתנו... ממש GTA. רגע, צריך להכניס את האוטו לשטיפה עכשיו, לצבע, סליחה, אף אחד לא נמצא. מה זה GTA? גרנד ת'פט אוטו. אף פעם לא שמעת על המשחק הזה? שמעתי... המשחק. המשחק, אח שלי מת עליו, אבל משחק אין עליו. מצב שהוא נכנס עם מילה. הוא יעמוד מבחוץ בטח. כן, זהו, עכשיו יהיו פקקים חבל על הזמן פה. המשטרה צריכה לעמוד על הכביש מאחורי שתי הכבאיות האלה, ולא בפנים. איפה היא? איפה שהאקשן? תעלם מולה בכביש. וואי, זה די נגמר. עשינו משהו מגניב? קבלו.